אחד הניסיונות הקשים שעוברים על עלינו עכשיו בזמן הזה, שמתגברים בתוכנו הרבה תחושות לא נעימות, וזה כבר מעורר גם מידות לא טובות שבתוכנו וגם תאוות מיותרות של העולם הזה. יש הצפה של כל זה בתוכנו. רבנו כותב ואומר לנו, מגלה לנו, שנדע לא להיבהל מההצפות האלה, גם של תאוות, גם של מידות לא טובות, גם של מלחמות רוחניות עוצמתיות שמתגברות עלינו דווקא בתקופה הזאת. מה עלינו לעשות? ככל שמתגברות המלחמות של הנפש בתוכנו, והעיקר התגברות המלחמות של הנפש בתוכנו, זה בשלוש בחינות: תאוות מיותרות של העולם הזה, מידות לא טובות, תחושות לא נעימות, כמו כעס, הקפדה, עצבות וכדומה. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו נמצאים בתוך מלחמה. זה המלחמה הפנימית. כל המלחמות החיצוניות זה ענפים וביטויים של המלחמה הפנימית שנמצאת בתוכנו. העבודה שלנו בנקודה הזאת זה לא להיבעל מזה שמתעורר בתוכנו המלחמות האלה, וכל פעם שזה מתעורר, לפנות לקדוש ברוך הוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה תאוות, אני לא רוצה מידות לא טובות, אני לא רוצה את התחושות הלא טובות שקורות בתוכנו. עצם העובדה שאדם אומר אני לא רוצה, זה מתקן את מה שנמצא בתוכנו. ואם נשאל, אם זה מתקן, למה עוד שעתיים זה עוד פעם חוזר אליי? מכיוון שהקדוש ברוך הוא צריך מכל אחד מאיתנו סך פעמים שנגיד שאנחנו לא רוצים את זה. לאחד זה 1,500 פעם, אחד זה 2,500 פעם. בדור שלנו זה מתחיל בדרך כלל מ-15,000 פעם שנגיד שאנחנו לא רוצים. אבל אנחנו צריכים לזכור כלל גדול. כאשר מתגבר על לא טוב בתוך לב האדם, ואדם עושה מחאה כנגד זה, ופונה לקדוש ברוך הוא, ואומר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את זה, אני רוצה את קרבתך, אני רוצה את האמת, אני רוצה את הרוחניות, אני רוצה אור השם בתוכי, על עצם האמירה מתקנת הרבה מאוד. ולמה זה חוזר ונשנה, אפילו שאמרנו כבר 300 פעם, אמרנו, אני לא רוצה את זה, מכיוון שכמו שאמרנו, צריך הרבה פעמים, וכשאדם חזק מאוד בדעתו בדבר הזה, יום אחד הוא יקום בבוקר והוא יראה שהכל נעלם. זה סוד גדול מאוד שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בדרך הזאת, ועל ידי שאדם מתחזק ולא מתייאש מלפנות כל פעם מחדש אל הקדוש ברוך הוא, באמת נעשה תיקון גדול מאוד, עד שיום אחד אנחנו נראה את הישועה ואת הגאולה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.